חיילים, אנחנו יודעים שיש הליך משפטי שמתנהל בהאג, ושירים של חיילים שיסרף לכם הכפר, זה לא בדיוק עוזר לנו במאמץ הבינלאומי. השאלה היא... זה שאנחנו יהודים לא עוזר לנו במאמץ הבינלאומי. רגע, שנייה, אני רק אבל רוצה לפני שאתה עולה, אני אגיד לך... כמה שירים גם שירים אחרים שלא יוצרים לנו בעיה. לא, רגע, חשוב לי, אני חייב... תן לי. יש לי משהו... אני לא יודע אם אתה עוקב אחרי החדשות. אנחנו שורפים להם את הכפר. זה טוב שאנחנו שורפים להם את הכפר.